ידידי, התורה כותבת פסוק, אלה תולדות אהרון ומשה. כלומר, מי אלו? הבנים של אהרון ומשה. מובן, פשוט, הגיוני, הכל בסדר. אגב, זה מופיע בפרשת במדבר, הפרשה הראשונה בחומש במדבר. מי שרוצה לדעת גם את הפרק, פרק ג' פסוק א', זה מופיע שם. אלה תולדות אהרון ומשה. מי הבנים הצאצאים שלהם? אך, הנה זה פלא, דניאל, במקום לכתוב את שמות אהרון ומשה, את ילדיהם, מה כתוב בפסוק הבא, בפסוק ב', אלה תולדות בני אהרון. איפה משה? איפה משה? הרי יונתן, בפסוק א' כתבת תולדות אהרון ומשה. פתאום בפסוק ב' רק תולדות בני אהרון. איפה משה נעלם? וכי התורה תוך רגע חזרה בה? משהו מדהים, מתן ראיתי. איי, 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 איי. בני אהרון הם בעצם נקראים בני משה. למה התורה לא כתבה את בני משה האמיתיים? כי באמת בני אהרון הם הבנים של משה רבנו יותר מאשר שהם בני אהרון. ולמה? כי ברור עולם כעס מאוד על אהרון הכהן, כי כביכול הוא היה שותף בחטא העגל. כמו שברור עולם אמר, ובאהרון התענף, אדוני להשמידו. משה רבנו ראה את זה, כאב לו על האחיינים שלו ועל אחיו אהרון. יונתן, משה רבנו בא, התפלל לברור עולם, תציל את אח שלי אהרון ואל תכחיד את זרעו. אמר לו ברור עולם, בזכות התפילה שלך, את מי אני משאיר בחיים? את בני אהרון. אז משה, אתה גרמת שבני אהרון ישארו בחיים? הם נקראים הבנים שלך. שמע, מתן, זה משהו מדהים. זה משהו מדהים. מדהים. אתה באת, נתת עצה שהציל החיים של איזה זוג. אתה באת, התפללת, ברחת, עשית סעודת מצווה, לא משנה מה. למשפחה שתתרפא. שיהיה להם ילדים. בזכותך, הועלת למישהו. הם נקראים בעצם בניך, ילדיך. כך אומר בורא עולם מפורש. אלה תולדות אהרון ומשה, אבל רק בני אהרון כתובים. כי הם בעצם נקראים גם בני משה, ויותר ממה שהם בני אהרון הם בני משה. כי בזכות משה רבנו חיים וקיימים. יונתן, אם היה מישהו חולה שאתה מכיר אותו, קיבלת על עצמך עכשיו, קבלה לרפואתו. כל יום שלושה פרקי תהילים, להקפיד בהנחת תפילין, וכן הלאה וכן הלאה. בזכותך, זאת הקבלה שלך, אותו אדם יתרפא. כל המעשים הטובים שהוא עושה, מאותו יום שהוא יתרפא והלאה, נזקף לזכותך. כך כתוב כאן. אם זה קרה לך הדבר הזה, תשמח פה. תרקוד בשמחה. זה דבר עצום ונזקף שאין כדוגמתו. שנזכה להכיר את העוצמה הזו, נזכה באמת לדעת את הכוח שיש בידינו, בתפילה, במעשים טובים. שנזכה להעריך מה כוח תפילה, מה כוח של לימוד, מה כוח של עשייה טוב, מה הכוח של מצווה. ושנזכה בעזרת השם יתברך להעריך את הדבר הזה, אמן ואמן.